אז אני שואל בעיקר לגבי הזכות לפרטיות, הרי אני מניח שזה לא היה המופע הראשון שלה ברוב אסס וייד. האם זה לא באיזשהו מקום קצת יותר מבסס את האפשרות להיבנות על זה וכולי? שאלה טובה, אתה צודק, בזכות לפרטיות שעליה רו הוא מתבסס נקבעה כמה שנים קודם ב-Griswold versus Connecticut, שזה היה שאלה של שימוש באמצעי מניעה. אבל כך בחשבון, וזה בית המשפט בדעת הרו, שופט אליטו, חוזרים ואומרים, קודם כל הם הרחיבו את זה ברו וי וייד לליברטי, זה חירות כללית. ואומר אליטו, בנושא שיש שאלה של המעמדו של העובר, שיש אנשים ויש מדינות, ויש קהילות דתיות שחושבות שמדובר באדם שיש לו זכויות, וזה ברור לכולם שלא זכותו של אדם לפרטיות ולא זכותו של אדם לליברטי יכולים להצדיק הריגה או רצח, זה גם ברור, אומר השופט אליטו. אז לכן בסוגיה של הפלות שום דבר לא יעזור, אפילו אם נלך לכיוון של פרטיות, אפילו, והם לא מוכנים ללכת מהסיבות שכרגע הסברתי, עדיין תהיה פה השאלה האם זה כשלעצמו מספיק בשביל לקבוע זכות לא סתם לפרטיות. עכשיו שבאמצעי מניעה זה קל, אפשר להגיד מה האינטרס של המדינה, אני רוכש אמצעי מניעה, תעזבו אותי בשקט. באמת קשה לראות מה האינטרס של המדינה חוץ מבאמת פגיעה בחירות שהיא מנוגדת לאינטואיציה של הליברל. אבל אומר אליטו, בנושא של הפלות זה לא סתם חטטנות, יש תזה שאומרת מדובר באדם, אני לא יכול להרוג מישהו בפרטיות, זה לא חלק מהפרטיות שלי. ולכן הוא אומר, חייבים להשאיר את זה, חייבים להשאיר את זה מחוץ לחוקה. אי אפשר לקבוע בזה עיקרון קטגורי, כי יש מדינות שונות ויש אנשים שונים ויש דעות שונות, ותתנו למדינות להחליט. תודה רבה. אני רק רוצה להוסיף למה שיעקב אמר, אחד מהדברים שפסק הדין הזה הוא שונה בהם, זה שהשיח מאוד התאפיין ב... פרו-צ'ויס ופרו-לייף. אבל אם קוראים למשל את נשיא בית המשפט רוברט שכתב חוות דעת מתונה ומאופקת מאוד, אחד הדברים שהוא מראה זה שיש הרבה מאוד אינטרסים, זה לא שחור לבן, שגם אם לא מגדירים את העובר כאדם חי, יש שלבים בהיריון שההפלה היא כבר כרוכה בפגיעה אגרסיבית בעובר ש... רואים אותה כדבר פסול בחלק מהמדינות. יש כאן אינטרס. ובשנות ה-60, כשהתיק של מדינה אחת שאוסרת למכור אמצעי מניעה הגיע, לא היה נראה שיש כאן משקל נגד, כמו שיעקב אומר. אבל לעבור לנושא שבו יש כל כך הרבה משקלי נגד, יש, זה כבר סיפור אחר.